השוליים. הפעם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי, והיא איך יכול האדם לקדם את עצמו מבחינה תודעתית, מבחינה רוחנית, מבחינה אישית. וכמובן שיש בנושא הזה הרבה עצות, והפעם אני רוצה לדבר על העצה הבאה, והיא העצה של לשאול שאלות. וכל המרבה הרי זה משובח, ואני אסביר את העניין. ההתקדמות של האדם היא ברמת ההבנה שלו. זאת אומרת, ככל שאדם מבין טוב יותר את המציאות, ככה בעצם הוא מרגיש יותר טוב, הוא חווה יותר את מה שהוא מבין. כי יש הרבה אנשים שמבינים דברים, אבל הם לא מספיק מרגישים את מה שהם מבינים. והשאלה, אחת השאלות הכי רציניות, זה בן אדם אומר, טוב, איך אני יכול להרגיש את מה שאני יודע? כי לא מספיק רק לדעת, צריך גם להרגיש. והעניין הוא שכדי שאדם ירגיש את מה שהוא יודע, לשם כך הוא צריך להעמיק את מחשבתו במה שהוא יודע. ואיך האדם יכול להעמיק את מחשבתו במה שהוא יודע? דיינו, איך האדם יכול להבין טוב יותר את מה שהוא יודע? על ידי שהוא שואל שאלות. מה זאת אומרת לשאול שאלות? פירושו של דבר שהאדם צריך לשבת ולחפש את כל הדברים הלא ברורים שיש לו במציאות. והאדם צריך פשוט לשבת עם עצמו ולחשוב, איזה דברים במציאות קיימים שאני לא מבין אותם? איזה תופעות קיימות בעולם שאני לא מבין אותם על בוריין? זאת אומרת, לא מספיק רק להבין מה קורה, צריך לנסות להבין גם למה זה קורה. ואני אתן את הדוגמה ממש פשוטה. לדוגמה, נגיד, כוח המשיכה. כל אחד יודע, כשזורקים אבן, היא נופלת למטה. למה? כי יש את כוח המשיכה, והוא מתבטא בכך של המשיכה של שני העצמים, שהאבן נופלת למטה. עכשיו, כאשר האדם יודע את המידע הזה של כוח המשיכה, הוא יודע בעצם מה קורה. אבל הוא לא יודע למה זה קורה. מה זאת אומרת למה זה קורה? האדם לא מספיק שהוא ידע שיש כוח משיכה, האדם צריך לנסות להבין למה יש כוח משיכה. ולא רק למה יש כוח משיכה, אלא למה כוח המשיכה הוא דווקא כזה, ולמה הוא לא אחרת, ולמה הוא פועל דווקא בצורה הזאת. וכל הסבר והסבר שהאדם ימצא לעצמו לגבי למה יש כוח משיכה, נגיד לדוגמה אדם ימצא, למה יש כוח משיכה? כי מרחב המקום הוא בצורה כזאת, כי משהו אחר. בן אדם צריך לשאול את עצמו, ולמה זה עצמו ככה? זאת אומרת, כל תשובה שהאדם מוצא לשאלה שלו, הוא צריך להמשיך לחקור ולשאול, ומה הסיבה של הסיבה עצמה, ומה הסיבה שבגללה זה ככה? למה אני אומר את זה? כי יש הרבה אנשים בעולם שאני, מה שאני אומר זה שמי שרוצה להיות מאושר צריך להבין את המציאות. ואם תבין את המציאות בשלמות, אז תהיה מאושר בשלמות. ויש הרבה אנשים בעולם שאמורים, אנחנו מבינים את המציאות בשלמות, ואז אומרים לבן אדם, טוב, אם אתה מבין את המציאות בשלמות, אז למה המציאות היא ככה ולא אחרת? אז הוא אומר, תראה, יש איזה כוח שמניע את העולם, שהוא גורם לכך שהמציאות יהיה כך ולא אחרת. ואז הוא חושב, אותו אדם חושב, שבזה שהוא מסביר לעצמו שיש איזה כוח שמניע את העולם, ולפי זה הוא, ובגלל זה המציאות היא כפי מה שהיא, אז בזה בעצם הוא הבין את המציאות. אבל זה לא נקרא להבין את המציאות, כי גם אם זה נכון שיש איזה כוח שמניע את העולם, עדיין צריך לנסות להבין ומה מניע את אותו כוח. למה אותו כוח מונע דווקא בצורה כזאת? למה אותו כוח מניע את הדברים דווקא בצורה כזאת? נניח שיש איזה כוח שמניע את העולם, אבל אני צריך לשאול את עצמו, ולמה אותו כוח מניע את העולם דווקא בצורה כזאת ולא בצורה אחרת? ומה הסיבה שבכלל אותו כוח בכלל מניע את העולם? הוא יכול גם לא להניע את העולם. זאת אומרת, לאו דווקא על למה הוא עושה כך ולא אחרת, אלא למה בכלל הוא עושה דברים. ומאיפה בכלל בא הרצון שלו, ומה בכלל הסיבה הראשונה, ולמה בכלל יש סיבה, ולמה בכלל יש רצון, ולמה בכלל יש שינויים. ומי מניע את אותו כוח שמניע, וכו' וכו' וכו'. והאדם צריך לנסות לגלות את השורש הראשון, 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 הראשון. זאת אומרת, האדם צריך, בהנחה שיש כוח שמניע את העולם, איזה אנרגיה, או כל אחד יקרא לזה איך שבא לו, האדם צריך לנסות להסתכל על הדברים מנקודת המבט של אותו כוח שמניע את הכל. זאת אומרת, יש בעולם שלנו המון תהליכים. המון תהליכים, וגם הטוב, וגם הרע, וגם הלא נורא, וכל דבר ודבר שקורה בעולם, כל אלה זה רק תהליכים. יש תהליך כזה, ותהליך כזה, ותהליך כזה. המון תהליכים. כאשר בן אדם סובל ועושים לו את הדבר הכי חמור בעולם, וכאשר עלה נופל מהעץ, או כאשר גרגיר אבק אף ברוח, אותו כוח שגורם לאותו גרגיר אבק לאוף ברוח, זה אותו כוח שגורם לאותו אדם לסבול. וזה כל התהליכים, וכשהשם יזורח עד הבוקר, יש איזה תהליך, זה חלק מתהליך כללי. זאת אומרת, יש איזה סרט אחד של כל האירועים של המציאות. יש לנו את ציר הזמן, ובציר הזמן יש הרבה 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 אירועים שונים שמתרחשים, שהם ביחד יוצרים את רצף האירועים שלנו של ציר הזמן. ויש דבר אחד שהוא מניע את הזמן ואת המקום, כי גם הזמן עצמו עשוי ממשהו, וגם המקום עצמו עשוי ממשהו. והאדם צריך להבין את המציאות מהפרספקטיבה הגדולה ביותר. זאת אומרת, לנסות להבין
את מהות האירועים, לנסות להבין את משמעות האירועים, לנסות להבין את סיבת האירועים, את תכלית האירועים, הפרספקטיבה של מחוץ לזמן. זאת אומרת, אדם צריך לנסות להבין מה בכלל יוצר את הזמן, מה בכלל יוצר את האירועים, מה בכלל גורם לכך שיהיה מקום, מה בכלל גורם לכך שיהיו אישיות, מה בכלל גורם לכך שהוא, שהאדם עצמו יהיה כך. עכשיו, אדם אומר, אני. מה זה אני? מאיפה האני הזה קיים? מה זה האני הזה? עכשיו, ואם האדם חושב להסתפק בכל מיני תיאוריות לא ברורות, אז הוא גם ימשיך לסבול מסיבות לא ברורות. ולמרות שמצד האמת, האדם סובל מסיבות מאוד ברורות. האדם סובל בגלל שהוא חי בצורה לא ברורה. האדם צריך לנסות להבין ברמה מושלמת את המציאות. ברמה מושלמת פירושו עד הקצה האחרון שאפשרי להבין. ומי שרוצה להתקדם ברמה הרוחנית, צריך כל הזמן לנסות למצוא עוד שאלות ועוד שאלות. ואדם צריך לנסות לעבור על כל האמונות שלו. מה זאת אומרת אמונות? כל הדברים שברמה התיאורטית יכול להיות שהם לא נכונים. דהיינו, כל הדברים. זאת אומרת, האדם צריך לקחת את כל התפיסת מציאות שלו, את הכל, ולשאול את עצמו, מי אמר שהדבר הזה נכון? אולי ההפך הוא נכון. ופשוט כל דבר מהדבר לחקור ולשאול, אולי ההפך זה נכון? אולי ההפך זה נכון? ומי אמר שההפך נכון? אולי ההפך לא נכון? זאת אומרת, גם לומר שההפך נכון, זה גם כן הנחת עבודה, אבל מי אמר, אולי ההפך לא נכון, ואולי ההפך כן נכון. והרעיון הוא מאוד פשוט, האדם צריך לשאול כמה שיותר שאלות, ובאותו עניין נאמר, שמי שרוצה להיות יותר חכם, ההבדל בין החכם לטיפש, זה שהחכם יודע לשאול יותר שאלות מאשר הטיפש, כי הטיפש הוא טיפש, הוא חושב שצריך לעשות איזה משהו והוא עושה אותו בלי לשאול, אבל החכם שואל שאלות, מתבונן, למה לעשות את הדבר הזה, מה התכלית שלו, מה המטרה. זאת אומרת, החכם הוא יותר מתבונן בדברים מאשר הטיפש. ומי שרוצה להיות חכם צריך לנסות לשאול את עצמו כמה שיותר שאלות. זאת אומרת, גם ילד, נגיד שרוצים לחנך ילד להיות יותר חכם, צריך להרגיל את הילד לשאול שאלות. לשאול שאלות, זאת אומרת, כל דבר ודבר שקורה צריך לשאול את הילד, ולמה הדבר הזה קרה ככה, ומה אתה לומד מהדבר הזה, ומה המשמעות של הדבר הזה. ומי שלא יודע איזה שאלות לשאול, מה שהוא צריך לעשות זה לקחת את מה שהוא כבר יודע ולהפוך אותו לשאלה ותשובה. זאת אומרת, האדם לדוגמה צריך לקחת את הדברים שהוא יודע אותם ולשאול את עצמו. זאת אומרת, לא חייבים לשאול שאלות חדשות, למרות שתמיד רצו לשאול שאלות חדשות נוספות על דברים לא ידועים, אבל בהנחה שהאדם אומר, אני לא יודע מה אני לא יודע, אז איך תגלה מה אתה לא יודע? על ידי שתשאל מה הסיבה של הדברים שאותם אתה כן יודע. זאת אומרת, תיקח דבר שאתה יודע, לדוגמה, אתה יודע שאתה קיים, אתה יודע שיש שם מזורחת בחוץ, אתה יודע ש יש משהו מסוים בעולם. עכשיו תשאל את עצמך, למה הדבר הזה קורה? למה הוא ככה? למה הוא לא אחרת? מה נשתנה? למה הדבר הזה הוא ככה והדבר הזה הוא ככה? מה ההבדל ביניהם? למה זה ככה וזה ככה? מה ההבדל? מה הסיבה? ותנסה להבין למה הדבר הזה עובד בצורה הזאת, ולמה הדבר הזה עובד בצורה אחרת, ולמה הדבר הזה, ולמה נגיד לגבי הרצונות, ולמה צריך לחקור את הרצונות שלו, למה אני רוצה את הדבר הזה ולא דבר אחר, ומה הסיבה שבגלל בכלל אני רוצה את זה ולא דבר אחר, ולחקור פנימה ופנימה ופנימה. זאת אומרת שהאדם יכול לקחת את הדברים שהוא כבר יודע, אפילו שאתה יודע את התשובה מראש. זאת אומרת, נניח שיש לך, שאלת שאלה למה ויש לך את התשובה, עכשיו תסביר את זה עוד פעם, ומה הסיבה שהתשובה היא ככה, ולמה התשובה היא ככה, ואיך התשובה עונה לשאלה. תסביר, תעמיק. ואם אתה תתחיל להעמיק בדברים, אתה תגלה אחר כך שאלות חדשות של דברים שלא ברורים לך. כי מצד האמת, שום דבר בעולם הזה הוא לא ודאי מוחלט, הוא רק אפשרי המציאות. כי כל דבר שאדם מבין אותו, בעיקרון הוא גם יכול להיות אחרת. כי אם אתה מבין אותו, זאת אומרת שגם ההפך שלו יכול להיות נכון תיאורטית. והאדם צריך לבדוק, מי אמר שמה שאני אומר זה נכון, אולי ההפך שזה זה נכון. ובסופו של דבר, כאשר האדם מעמיק את מחשבתו ושואל שאלות ושאלות ומחפש, פשוט תחפש שאלות. תשאל שאלות, למה ככה, מי אמר שככה, איך ככה, למה ככה, תשאל כמה שיותר שאלות, תחשוב כל שאלה, גם שאלות בדיוניות, רק תשאל שאלות. ומי שעשה את זה מספיק פעמים, בסופו של דבר הוא יגיע לשכל מסוים, שבו לא תהיה לו שום תשובה לשום שאלה. למה? כי לא תהיה לו גם שום שאלה. זאת אומרת, כל זמן שיש לאדם תשובות לשאלות שלו, הוא במצב מאוד גרוע, כי יש לו גם שאלות וגם תשובות. אבל יש שכל מסוים, פרספקטיבה מסוימת שבה גם אין שאלות. זאת אומרת, השכל כל כך גדול, האדם מבין את הדברים כפי מה שהם, שממלא אין גם שום שאלה מלכתחילה, בכלל אין שום שאלה. ועל ידי שאדם שואל את עצמו עוד שאלה ועוד שאלה ועוד שאלה, השאלה יוצרת תשובה, והתשובה יוצרת שכל, והשכל יוצר הבנה, וההבנה יוצרת חוויה. אתה רוצה להרגיש יותר טוב? תבין את המציאות. איך תבין את המציאות? על ידי שתשאל שאלות. אל תפחד, תשאל שאלות, מי אמר שכך, אולי אחרת. ככל שתשאל יותר שאלות, תקבל יותר, בהתחלה אתה לא תבין, כי אם אתה שואל את עצמך שאלות, אז אתה בעצם מגלה שאתה לא מבין.
אבל בגלל שתגלה שאתה לא מבין ותהיה אמיתי שאתה לא מבין, זה יגרום לכך שיבוא לך שכל חדש שייתן לך להבין, ואז תהיה לך הבנה, ואז ממילא תרגיש יותר טוב. ושיהיה לכולם המשך יום של שאלות ותשובות, עד שהאדם יגיע לנקודה שבה אין לו שום שאלה כלל. תודה.